אפשרות אחרת, אולי יקרה נס. היא לא רוצה ליפול, נפילה חוזרת אל מה שנמס, נמס. שאר לישון ואולי זה יתמוסס. היא חושבת שאם נדבר על זה אולי יקרה נס, נס. איך אפשר לנשום, אין לנו אפשרות אחרת, אולי יקרה נס. היא לא רוצה ליפול, נפילה חוזרת אל מה שנמס, נמס. בלילות אפל וקר, בימים מואר וקר, בחורף קר, בחדר מואר. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטב כבר שנלך בגדולות, מוטב כבר שנלך בגדולות. בקיץ מואר וחם, בחיץ מוזר וטעם. ומי שאינו מאמין, שימתין, שימתין. אם ככה, אז איפה אמא שלי? אם ככה, אז איפה אמא שלי? אני רוצה לטוס גבוה, אני רוצה לטוס גבוה. למעלה יבש ודליל, למטה רטוב וכליל, כל אחד יכול להמריא אם הוא רק בריא. אבל האהבה אינה יודעת פשרות. אבל האהבה אינה יודעת פשרות. מדוע לבדידות אין כוח שלטון? מדוע לבדידות אין כוח שלטון? בקבר רטוב וקר, לגבר רטוב וקר, הקיץ חם, החורף תם. אז למה לנו כל העניין הזה? אז למה לנו כל העניין הזה? מוטב כבר שנלך בגדולות, מוטב כבר שנלך בגדולות. כרגיל, בבוקר, לאחר פיגוע. הנה האש והעצים, עם סגולה, והנה גם עשה לעולה. הפקרתי את בני למוהל, רועד מבהלה, נתתי להטיל בו מום מטעם השבט. כמה אני שונא את הר המוריה, ובכל זאת מדי בוקר אני מביא אותו ללמוד חשבון, תורה ועבודה זרה. כפו הרכה בכפי, ובהרבה הקלה אני חושב שראש הממשלה ושר הביטחון והרמטכ"ל בדובון והאלוף הנבון והמח"ט הריבון וכל עוזריהם
גם אם הם דורכים ושורפים והורסים ורוצחים, בכל זאת הם מבטיחים את שלומו של הנער הרך, ואני משאיר אותו שם מתוך אמונה שלמה בעיל ובמלאך ובשומר הרוסי. ובעוד מכל המקלטים, כל אסון וכל צווחה עולה, כל נקם וכל שמחה עולה. אני חוזר למלאכת העוצר, מי יחיה ומי לא יחיה, אני אדוני אלוהיהם במילואים. שם את מבטחי ברשימת החיסולים, שתמנע את מכונית התופת הבאה, ואם לא את הבאה, אז את זו שאחריה, או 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 את זו שאחריה. אין לי תהילה, אבל גם אין לי בחילה. לא אכפת לי מה היה בהתחלה. מה יהיה הסוף, חיי רגע של הנצח, צור ישראל והספדו. עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך אדוני נקמות מאויביך. קצת שירים. איחולי החלמה לפצועים. מצפים כמובן לנקמה, ובעיקר לעוד אדמה, עוד אדמה. דמעות כבר אין לנו, אבל הדם עוד לא נגמר, והוא דביק והוא מלוח והוא חם. בואו בואו ילדים, בני אברהם ובני שרה, בנות יפתח הבן זונה. כל הארץ היא שלנו, הקריה נאמנה, לעם סגולה, כמה מוגלה. צריך אהבה. צריך הנאה. צריך גבול. צריך להפסיק את הכיבוש. צריך לחזור הביתה. צריך לחזור לערכים. צריך לחזור למציאות. צריך לשמור על קשר. צריך לבנות קשר. צריך ליהנות. צריך לחיות. תל אביב, ירושלים, גבול, אין גבול, דינמיקה, קצב, רעש, יופי, כאור, לכלוך, ים, חול, שמיים, מים, בית, בית שני, בית אחרון, עיר זורמת, נושמת, בונה, הורסת, מכוערת, יפה, ארץ, המצאה, ציונות, אחרונה, שפה, דמיון, אפשרות, פתוחה, מרכז, צעירים, זקנים, מבוגרים, קשישים, מוות, תל אביב.